אוקיי, okay, אנחנו ממשיכים באנליזה נומרית בטעות חישוב בגדול, אנליזה נומרית, ומה שאני אתעסק בו הפעם זה להסתכל איך אנחנו מחשבים ביטוי מסוים בעזרת אריתמטיקה של נקודת ספה עם חמש ספרות משמעותיות וקיצוץ, אוקיי? Okay? יהיה לנו ביטוי ואנחנו נצטרך לעשות את זה, לראות שאחרי כל פעולה ספציפית אנחנו עושים את הקיצוץ ולוקחים את הספרות המשמעותיות, אז הביטוי שאנחנו צריכים לחשב הוא שתיים כפול פאי מינוס 2 כפול 22 חלקי 7 חלקי 1 חלקי 17 אוקיי? איך אנחנו מחשבים את הדבר הזה? אפשר להסתכל על זה כחישוב של fl, כאילו ה-float עושים לזה, כאילו את הפעולה שימו לב שאחרי כל פעולה אנחנו נעשה float. float של 2 כפול פאי מינוס float של שתיים כפול שימו לב עוד פעם float 22 חלקי 7, שימו לב שממש אחרי כל חישוב אנחנו עושים float כל זה חלקי float של אחד חלקי 17 יפה? אתם רואים שאחרי כל פעולה ספציפית שאנחנו עושים מייד עושים float אז אוקיי בוא נחשב את זה אז float של 22 חלקי 7 שזה החלק הזה מה שזה יוצא שם זה float של 3.142857 עכשיו אנחנו לוקחים ועוד ועוד אנחנו לוקחים רק חמש ספרות משמעותיות ועושים קיצוץ אז 1, 2, 3, 4, 5 ועושים קיצוץ אז יוצא 3.1428 אנחנו ממשיכים בואו נעשה את כל זה עכשיו כלומר בוא נעשה את ה-float של 2 כפול float של מה שעשינו פה של 22 חלקי 7 מה זה ייתן לנו זה float של 2 כפול הערך שיש לנו פה כבר אחרי ה-float אוקיי? Okay. זה יהיה flow של בוא נכפיל פי שתיים אז יהיה לנו שש, לא איזה שש? כן שש. שש נקודה, טוב, שתיים שמונה חמש שש אז זה פשוט יהיה המספר עצמו. חמש ספרות משמעותיות שתיים שלוש ארבע חמש זה פשוט המספר עצמו שש נקודה שתיים שמונה חמש שש ואנחנו ממשיכים בוא נחשב עכשיו את ה-float של 2 כפול Pi. -float של 2 כפול Pi זה float של בוא נכפיל ונקבל 6.2831 85 שווה לנו, אוקיי אנחנו לוקחים 1, 2, 3, 4, 5 איברים. אוקיי, ואז עושים קיצוץ, חמש ספרות משמעותיות. אז זה 6.2831 אנחנו ממשיכים אז אנחנו עושים אחרי ה-float של כל מה שחישבנו. של, אנחנו עכשיו ניקח את ה-float הזה כלומר של כל הדבר הזה שפה אז יהיה לנו float של פלוט של, פלוט של 2 כפול pi מינוס float של 2 כפול float של אה, 22 חלקי 7 אוקיי אז מה יש לנו? יש לנו בעצם float של בוא נציב 6.2831 פחות float של כל הדבר הזה הנה חשבתי אותו כאן 6.2856 כן אז זה float של בוא נראה כמה זה יוצא מינוס 0.0002 לא 0.0 כן? אוקיי, אז זה פשוט יוצא לנו מינוס 0.0025 אוקיי? אז בעצם חישבנו את כל מה שלמעלה, של עכשיו בואו נחשב את התחתון, float של 1 חלקי 17 זה פלוט של 0.05882352, אוקיי. בואו ניקח חמש ספרות משמעותיות אז זה הספר הראשונה כי הראשונה שלו 0, 1, 2, 3, 4, 5 נכון? אז זה 0.0 ועכשיו 5 אנחנו מתחילים לספור 1, 2, 3, 4, 5 ועושים קיצוץ, אוקיי? Okay? אז זאת התוצאה, יפה. עכשיו נשאר לנו רק את הערך האחרון שזה אפשר לקרוא לזה y גל שזה ה... חישוב האחרון שזה ה-float של הכל. טוב אני לא אעתיק הכל, אבל זה בעצם של כל הדבר הזה. float של מה שקיבלנו למעלה חלקי מה שקיבלנו למטה. זה בעצם float של כמה קיבלנו למעלה? למעלה קיבלנו מינוס 0.0025 חלקי 0.058823 מחשבים, וגם על זה ניקח float, אז יצא לנו מה? float של מינוס 0.04250038, אוקיי, ניקח חמש שפעות משמעותיות, 1, 2, 3, 4, 5, אוקיי, okay. אז יצא לנו מינוס 0.0425, זהו, 0, 0, 0 זה לא ישנה, ומקצצים, יפה. זה ה-y גל שלנו, זה החישוב. עכשיו אם עושים חישוב מדויק של כל הדבר הזה בלי הפלוטים אלא ממש חישוב מדויק מקבלים כדי שנוכל לחשב את הטעות 0.0 מינוס 0.0 4, 2, 9, 9, 2, 6, 3, 5. אוקיי okay, עוד פעם רק 9, 9, 2, 6, אוקיי okay. אז אם ככה מה הטעות היחסית בחישוב שעשינו, טעות יחסית עושים ערך אמיתי פחות ערך מחושב חלקי ערך אמיתי בערך מוחלט, זאת טעות יחסית, לא מוחלטת, יחסית, מוחלטת זה בלי לחלק לערך האמיתי, אוקיי אז טעות היחסית שלנו היא מינוס 0.42992635 פחות איך, המשוער שזה מינוס זה אז זה מינוס 0.0425 חלקי מינוס 0.4292635, .0429. כן? הערך האמיתי. אוקיי, כל זה זה הטעות היחסית, ואנחנו מקבלים שהיא 0.0115. יפה, ואת כל זה עשינו בעזרת קיצוץ, לא עשינו את זה בעזרת עיגול, וראינו איך חישבנו עבור, כדי לחשב את כל הביטוי הזה, עבור כל פעולה שעשינו, מיד עשינו את הקיצוץ, ולקחנו את כמות הספרות המשמעותיות, כשהיה לנו נגיד דבר כזה, אז לקחנו מהאיבר הראשון שהוא לא אפס, חמש איברים, גם אם היה לנו דבר כזה, לקחנו חמישה איברים, וקיצצנו את השאר, החל מהאיבר הראשון שהוא לא אפס, כן, והשארנו את האפסים לפני. השארנו אותם. בכל אופן ראיתם לכל חישוב ישר עשינו את הקיצוץ והלקיחה של ספרות משמעותיות אחרי כל חישוב וזה חשוב. בסופו של דבר גם חישבנו את הטעות היחסית בחישוב שעשינו ויצא לנו הדבר הזה וראיתם איך מחשבים את זה. תודה רבה לכם זה היה uh, תרגיל של חישוב בעזרת uh, קיצוץ וספרות משמעותיות. בוא נגיד חישוב באמצעות אריתמטיקת נקודת ספה עם חמש ספרות משמעותיות עשרוניות וקיצוץ. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מאוד תוספות בבקשה לכתוב. קייט לאוניברסיטה הפתוחה, משם מבוססת תרגיל וגם פתרון. לעשות עם עיגול דרך אגב זה רעיון דומה רק במקום לעשות קיצוץ עושים עיגולים כן אבל לא עשינו את זה. בכל אופן תודה רבה לכם זה הכל